בשני על הפרשה אנחנו קוראים את הפסוק הנפלא ואברהם זקן בא בימים. הביטוי הזה בא בימים, אומר המדרש, מה זה בא בימים? אמר השם לאברהם, היות ותפסת אמונתי, ראוי שתיקרא בא בימים כשם שאני קרוי עתיק יומין. זאת אומרת שיש משהו בביטוי הזה בא בימים, ניסיון של הקדוש ברוך הוא להעלות את אברהם באמת לכינויו של הקדוש ברוך הוא. כי מה עניינו של אברהם? עניינו זה מידת החסד. ועניינו של הקדוש ברוך הוא זה להיטיב, זה מידת החסד. תכלית הטוב היא להיטיב. ולכן גם הקדוש ברוך הוא, שהוא נקרא עתיק יומין, גם אברהם זוכה לכינוי המיוחד הזה בא בימים, להראות כמה החסד הוא בעצם ההידברות לריבונו של עולם, מה הוא רחום, אף אתה רחום, וגם אנחנו ראויים להידבק במידה המיוחדת הזו של עשיית החסד, וככה להיקרא באים בימים.